כשיעקב מברך את שני הבנים של יוסף, את מנשה ואת אפרים, אז הוא מסקל את ידיו, ושם את יד ימין על ראש אפרים. הוא אומר, גם מנשה יגדל ויהיה לעם וכולי, אבל אפרים זרעו יהיה מלא הגויים. רש"י מסביר שזה יהושע בן נון שמעמיד חמה, וכל העולם עומד בו נדהם לראות את הפלא הגדול. אבל מנשה אמר, גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל. יש שואלים, למה יעקב עושה דבר יותר פשוט? מזיז אותם. שם את אפרים מצד ימין ואת מנשה מצד שמאל, ונגמר את הסיפור. למה הוא מסתכל את ידיו? אז הפירוש הוא, עדיין מנשה עומד בצד ימין. ברגליים מנשה בצד ימין, ואפרים בצד שמאל, רק בידיים אפרים בצד ימין. כי מנשה יש לו זכויות עצומות. הראשונים בעם ישראל שיש להם אומץ וגבורה, להתגבר על חטא המרגלים, ולהילחם באמורים ובכנענים, זה מנשה. הם שכובשים את עבר הירדן המזרחי מצד עצמם, ומשה רבנו אומר, כבשתם, קחו, חוות יאיר, גלעד, ונובח, הם כובשים שם בעבר הירדן, בלי שיתנו להם ציווי, מעצמם. הם מתגברים על הפחד, ולכן מנשה עומד בצד ימין, כי זה זכות מיוחדת שיש לו. וגם אנחנו היום, ברוך השם, לוקחים את הכוחות גם של אפרים וגם של מנשה. את כל הכוחות האלה, אומץ, גבורה, עם תורה וגבורה, ומנצחים, אמן ואמן.